שלום לכם. איזה סיפורים אתם מכירים על מדע? כשאני הייתי ילדה, אבא שלי תמיד היה מספר לי על המתמטיקאי קרל פרידריך גאוס. כשגאוס היה בן 7, למורה לא היה כוח ללמד, אז הוא אמר לכל הילדים לחבר את כל המספרים מ-1 עד 100, כדי שהם יעבדו כל השיעור ויעזבו אותו בשקט. אבל אחרי זמן קצר, גאוס הניח את הלוח ונקב בתוצאה, 5050. גאוס בעצם פיתח בעצמו תוך כמה דקות את הדרך לחשב טור חשבוני כשהוא היה רק ביסודי. הוא שם לב שסכום האיבר הראשון והאחרון, 100 ועוד 1, זה לסכום של האיבר השני והלפני האחרון, 99 ועוד 2, וכן הלאה. כדי למצוא את הפתרון לתרגיל יש להכפיל את הסכום 101 במספר הזוגות, במקרה שלנו 50. בזכות הסיפור הזה אני זוכרת איך מחשבים טור חשבוני. אני גם מאוד אוהבת את הסיפור על אלכסנדר פלמינג, שנסע לטייל וכשחזר הוא גילה שצלחות הפטרי שלו הזדהמו, וברגע האחרון במקום לזרוק אותן לפח, הוא גילה את הפניצילין. ואני אוהבת את הסיפור על צ'ארלס דרווין, שלמד להיות כומר, אבל אהב גיאולוגיה וחרקים, ובמסע מופלא סביב העולם הבין איך עולם הטבע פועל. הפקיע מהאדם את המרכזיות שלו כנזר הבריאה, והפך בעל כורחו לאויב הדת. ואת הסיפור על מארי קירי, שכאישה לא יכלה ללמוד באוניברסיטה בפולין, ולכן למדה בשעות הלילה במקומות שונים וסודיים, וגם מימנה את לימודי אחותה בתור אומנת. אחרי שההורים של האהוב שלה התנגדו לחתונה כי הייתה כל כך ענייה, היא עזבה לפריז, שם היא הפכה למדענית שזכתה בשני פרסי נובל, בפיזיקה על חקר הקרינה הרדיואקטיבית ובכימיה, על גילוי יסודות רדיואקטיביים חדשים. ואת הסיפור הטרגי על אלן טיורינג, אבי מדעי המחשב ואחד השותפים העיקריים לפיצוח מכונת ההצפנה של הנאצים, האניגמה, שככל הנראה התאבד באכילת תפוח מורעל בציאניד לפני יום הולדתו 42, כנראה בעקבות תופעות לוואי של טיפול הורמונלי לסירוס כימי, שנכפה עליו כחלופה למאסר אחרי שהוא הורשע בהומוסקסואליות. מה משותף לכל הסיפורים הללו? יש בהם גיבור או גיבורה שנתקלים בקושי גדול שאפשר להזדהות איתו. הסיפור האישי מתערבב במדע והופך אותו למובן יותר ולזכיר יותר, למשהו שאני אספר לילדים שלי. בפרק היום נכיר דוגמאות לסיפורים מדעיים, פחות דרמטיים, יותר עכשוויים, ונחשוב איך להפוך מחקר לסיפור טוב שאנשים רוצים לשמוע.